יש אקשן. אקשן. יש, אני אוהב אקשן. שלום לך שוב. מה שלומך? נו, חשבת ששכחתי? אז זהו. שלא! ראיתי את סבתא ומיד אמרתי, היי, בוא הנה, בוא נעשה את זה לפעם השנייה. נכון? אז ככה, אולי אתה תראה את הכל ברצף, אבל אנחנו עושים באמת שבוע. אז היום זה השבוע השני של סבתא דינה בבית הספר לתיאטרון. תיאטרון בובות. בובות, כן, לתיאטרון בובות. כמעט שכחתי. אני רוצה להגיד לך שכאן מאוד נעים ויש שמש ואפילו קצת חם. אני לא יודעת מה אצלך, אבל מפה שולחים לך המון אהבה וחיבוק חם מחולון שבישראל. עכשיו, מה עושים למעלה? זה סוד שאני לא יודע אפילו. אבל את זה תוכל לשמוע מסבתא עוד מעט באוזן שלך ישר. ואחר כך אולי תספר לי? דרכך הייתה את הסודות של סבתא דינה. אולי, אם תרצה. רק אם תרצה. אז מה עוד לספר לך כאן? הרבה בובות. לאט אני אכיר לך את החברים, אבל בינתיים, אם אתה מרשה לי, אני רוצה להיות עדיין סולו. אתה ואני לבד. אתה יודע להילחם? להילחם? אני צריך להילחם? כן, צריך הרבה כוח, וגם צריך הרבה כלי נשק. באמת? כמו מה? חרב. חרב! יש לך חרב לתת לי? תחשוב על זה. כמו מה? כמו... אומץ. יש לי? אני לא יודעת. יש לך? אם יש לך, תיתן לי קצת בבקשה, כי אני ממש זקוק לדוגמה של אומץ. יש לי נשק. באמת? תקשיב טוב. תתקרב קצת. הדמיון שלי. בטח יש גם לך. בדמיון אני יכול לברוח לכל מיני עולמות, לכל מיני חברים חדשים. אפילו אתה שאני עוד לא מכיר, אני מכיר כבר. כי אני מדמיין אותך כמו גיבור, חזק, שנלחם ועושה חיוכים לכולם כל הזמן. ואני בטוחה, לא אני בטוח, היא בטוחה. אני בטוח שבדמיון יש לך מלא נשקים נוספים, סודיים אפילו, שלאף אחד אין. וזה הסוד שלך ושלי. לא הייתי יכול לקחוץ לך עכשיו בעין, זה מה שהיית רואה. אז תן כיף, ונתראה בפעם הבאה. כן, סבתא? בטח! נשיקה ענקית וחיבוק. מה זה חזק. והציור הזה עדיין בשבילך. וואו! אתה זוכר? ממני אליך. מהלב אל הלב. אולי תשלח לי ציור גם. נשיקה, ביי ביי. ביי ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי.